זה החוקים. אתגרת את עצמך, אתה חייב. אין רק על דמך עכשיו. חבר'ה, אני ודוד פה. וואלה. 3 קילומטר. פעם ראשונה שלנו אחרי די הרבה זמן. עומדים על קצב אחלה. כאילו, משהו כמו דקה לקילומטר. דקה לא, איזה דקה לקילומטר? פחות. משהו כמו 4.5 דקות לקילומטר. זה מעולה. ועכשיו, סיבוב, ספרינט, עלייה, ירידה, מתח. הלאה! יאללה. אני ודוד פה. עשינו רגע עלייה די רצחנית כזאת. כי החמוד פה אתגר אותנו בזה. הלאה. מתח. אני עושה את הסטים שלי פשוט. אני עושה כל יום סטים כזה של... איזה כיף זה. סתם נדבר כזה למצלמה. אני אעלה את זה. סתם כזה... וואי. אני עושה כל יום בין 15 ל-20 מתח. אותו מספר שעשיתי במתח מקבילים. ואז פי 2 ממה שעשיתי במתח אני עושה בשכיבות צמיחה. אלא אם כן אני ממש גרוע. אז ככה. היי דילד. יש לך את זה. קטנה. 1, לא ראו את זה. 2, 3, 4, חיה, 5, 6, 7, ענק, 8, 9, 10, בקטנה, 11, 12, 13, 14, 15, תראה כל הסיכון שם, 16 מחוץ, איי. מטרוף שלך ילד, 16 מקבילים. איזה שואו. חיה. פסיכי. כמה? 16? ענק. שכיבות צמיחה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מטורף. 11, 12, 13, 14, 15. חיה, 16. 17, 18. טוב ילד. 19, 20. חיה, עוד 16. מטורף. 21, 22. עוד יצחק, 21. 24, 25. 26, 27. 28, 29. 30. ענק. חבר'ה. 1 ו2. ענק. חבר'ה, תזכרו, זה אחרי 3 קילומטר ריצה, עלייה רצחנית, 16 מקבילים, 16 מתח, מטורף ילד אחי. הלאה, תן. 1, 2, 4, 5, 6, 7, טוב, 8, טוב, עלי עוד. עוד 2, 9, עוד 1, תן אותו כל הכוח אחי, 10, אלוף. הלאה, מקבילים. תרכז. טוב. יופי. אחרון. אלוף. עלה, תן. טוב. תילחם. על הסוף. 1. טוב. חבר'ה, זה נקרא לדחוף למקסימום. אני הייתי האלוף. דוד. שבגוש חבר'ה. היידה, זרק לך לדרך. הלאה.